המסמך שלפנינו נמצא בתיקיית קבצי התרגול של וורד 2007. השם שלו 0705. מיון נתונים בטבלה. יש לנו כאן טבלה, ושורות הנתונים שבה לא מסודרות באיזשהו סדר הגיוני. אם הקורא מסתכל בטבלה הזאת, הוא לא מוצא שום תבנית שעל פיה מסודרות השורות. כשאנחנו מציגים מידע טבלאי שכזה, כדאי שהוא יהיה מאורגן באיזשהו סדר, שאנחנו נקבע. אנחנו יכולים להשתמש בתכונת המיון של וורד 2007 כדי לארגן מחדש במהירות את השורות של הטבלה שלנו בסדר שאנחנו קובעים. ישנם שלושה סוגים של נתונים שוורד מזהה. ראשית, הוא מזהה טקסט רגיל, כמו המכללה האקדמית אילנות, מדרשת האורנים הגבוהים, או א' עד ה', או ירושלים, חיפה. כל אלה הם טקסט רגיל. הוא גם מכיר מספרים, כמו 223, 197, 96% זה גם מספר בשבילו, ולבסוף הוא מזהה תאריכים. כשאנחנו ממיינים פריטים, אנחנו רוצים תמיד לוודא שאנחנו ממיינים אותם בסוג המיון הנכון. אם אנחנו נמיין, לדוגמה, עמודה של מספרים כטקסט, נקבל תוצאה שלא ממש ציפינו לראות. עוד מעט נבדוק את העניין הזה. פעולת המיון מאוד קלה. ברגע שאני לוחץ על הטבלה, יופיעו לי הכרטיסיות עיצוב ופריסה למעלה בכלי טבלאות. ומכרטיסיית פריסה, אני יכול להגיע אל כפתור המיון. ברגע שאני לוחץ עליו, נפתחת לי תיבת הדו-שיח של מיון. הייתי רוצה למיין את הטבלה שלי לפי מכללה, אז אני בוחר כאן מכללה. וורד מזהה כראוי שסוג הנתונים כאן הוא טקסט, הוא לא מספר ולא תאריך. המיון יהיה בסדר עולה, מא' עד ת', כמעט אף פעם לא תהיה לי סיבה למיין טקסט בסדר יורד. וכאן למטה מצוין שוורד כבר מזהה שיש לי שורת כותרת, והיא לא נכללת במיון. אותה הוא הולך להשאיר במקום, כאן למעלה. הסיבה שוורד החליט שזאת שורת כותרת, היא בגלל שיש בה רק טקסט. אם היו במספרים, למשל, מכללות 2013, הוא לא היה מזהה שיש שורת כותרת לטבלה כאן למטה, הוא היה אומר שאין שורת כותרת, ואני הייתי צריך להגיד לו ידנית שיש שורת כותרת. לאחר שהגדרתי את שדה המיון וסדר המיון, אני לוחץ על אישור. והטבלה ממוינת עכשיו לפי מכללות בסדר אלפביתי, א', ה', hey, מ' וכן הלאה. בואו נמיין את הטבלה הזאת לפי עיר, ולאחר מכן לפי מכללה. גם זה פשוט וקל, אני הולך למיון, ממיין לפי עיר, והמיון השני, לפי מכללה. במקרים שהעיר זהה, המיון יהיה לפי מכללה. בואו נגיד אישור. עכשיו, הטבלה ממוינת לפי עיר, חיפה, ירושלים, וכל עיר ממוינת לפי מכללות. אוניברסיטת ארזים, מדרשת האורנים, ובירושלים, ה-ה-מ, hey, hey, ממוין לפי מכללה. בואו נסתכל על מיון של נתונים מספריים. אני לוחץ על מיון ובוחר במיון לפי אחוז הבוגרים. אני רוצה שיהיה מיון לפי העמודה השמאלית. את המיון ברמה השנייה אני מעביר ללא. הוא עוד מזהה כראוי שסוג הנתונים שלי הוא מספר. הוא מזהה את זה כי כל הערכים כאן הם מספריים. אף אחד לא ירצה לשים פה אותיות. מה שעשוי להרוס את סוג המיון. אנחנו הולכים למיין את הטבלה בסדר יורד, כך שהמכללה עם אחוז הבוגרים הגבוה ביותר יופיע כאן למעלה. בואו נגיד אישור, והנה קיבלנו מיון לפי אחוז הבוגרים, כאשר האחוז הגבוה ביותר מופיע למעלה והאחוז הנמוך ביותר מופיע למטה. בואו נמיין שוב, והפעם נמיין בסדר עולה. והנה קיבלנו מ-8.6 ועד 104, מהקטן, אל הגדול. עכשיו, מה קורה אם וורד טועה בזיהוי של סוג הנתונים? שוב, כשזה קורה סביר להניח שמישהו יכניס בטעות ערכי טקסט במקום שהיה מיועד למספרים. בואו נראה את זה. בואו ניכנס שוב אל המיון. מיון לפי אחוז הבוגרים, אבל נגדיר לוורד שאלו נתונים מסוג של טקסט. ונגיד לו אישור. והנה קיבלנו מיון מאוד משונה. 104, 54, 86, 90.3, מה זה המיון הזה? מה זה הסדר הזה? בואו נפתח שוב את תיבת המיון. חשוב להעביר את הנקודה הזאת כי היא מופיעה תמיד בשאלות הנפוצות, Frequently Asked Questions, במיקרוסופט וורד. אם אני ממיין את המספרים האלה כטקסט, וורד עושה את אותו הדבר שהוא עושה כמו שהוא ממיין לפי עיר או לפי מכללה, הוא מסתכל על האות הראשונה. כאן זה 1. המספר הראשון, הספרה הראשונה היא 1, הספרה הראשונה היא 5, הספרה הראשונה היא 8, 9, הוא עושה מיון לפי הספרה הראשונה. הוא לא מסתכל על המספר כולו כערך, אלא ממיין לפי הספרה הראשונה. אם אני אחזיר את סוג הנתונים למספר, אישור, עכשיו המיון יודע להתייחס לכל המספר, כערך, ולא כמחרוזת של תווים שהוא קורא אותם אחד-אחד. ישנה כאן מגבלה קטנה, שניתן למיין את הטבלה שלנו רק לפי שלושה שדות בלבד, אז אם יש לנו ספר טלפונים עם ארץ, עיר, שם משפחה ושם פרטי, נוכל רק למיין את הטבלה לפי ארץ, ולאחר מכן לפי עיר. ולאחר מכן לפי שם משפחה, והשמות הפרטיים יהיו אקראיים. אם מיון כזה חשוב לנו, נעדיף להכניס טבלת אקסל במקום טבלת וורד, מכיוון שבאקסל ניתן למיין את הטבלה על פי כמה שדות שנרצה. אם הטבלה כבר מוכנה בוורד, אנחנו יכולים להעתיק אותה לאקסל, למיין אותה שם, ואז להעתיק אותה חזרה אל תוך המסמך שלנו כשהיא כבר ממוינת. תהליך קצר בהעתק והדבק. בכל פעם שניצור טבלה של נתונים בוורד, חשוב שננהיג איזשהו סדר בטבלה, סדר שיהיה מובן וברור לקוראים. למזלנו, קל מאוד לבצע מיון בוורד 2007.